לפני כמה שנים, כשהבנות שלי המתבגרות היו בגן, הייתה לי חברה שגם הילדים שלה היו בגן יחד עם הבנות שלי. הרבה פעמים היינו אוספות את הילדים יחד מהגן, ולא מעט פעמים נשארנו גם יחד, או בבית שלה, שזה היה על הדרך, או בגני שעשועים. ולא מעט פעמים כשאנחנו דיברנו בינינו, אז היא הייתה עוצרת את השיחה, כי הילדים רבו, כי הם התווכחו על משהו, כי היא צריכה לטפל בהם. ואמרתי לה, זה לא טוב להם, תעזבי אותם, הם יוכלו להסתדר. אבל זה לא עזר. השיחה הייתה נקטעת פעם אחרי פעם, ואני זוכרת את עצמי מתעצבנת, למה היא לא מסוגלת לשבת בשקט ולתת לילדים להתמודד. עברו כמה שנים, וכבר אנחנו לא גרות אחת ליד השנייה, ונפגשנו יחד עם הילדים, והיא ראתה את הבנות שלי וכמה הן חברות אחת של השנייה. והיא אמרה לי, וואי, איזה יופי, איך חברות, והילדים שלה קצת פחות. ולא רציתי להגיד לה שאחת הסיבות העיקריות לזה שהבנות שלי חברות, הם דווקא בגלל שלא התערבתי. כי אחים מתחברים הרבה יותר ממריבות. עכשיו שוב, אני לא מדובר על מריבות קריטיות, לא מדובר על ילד שמוחק אחד את השני. אבל ילדים, אחים צריכים לריב, וצריכים לריב נכון. כי כשהם מתחילים בתוכם, בתוך הבית, לריב ביניהם ולדעת איך לפתור את זה, הם יודעים לצאת לעולם ולהתמודד עם אתגרים של ויכוחים בין אנשים אחרים שהם פחות קשורים אליהם. ככה הם יודעים להתמודד עם העולם. והקשר ביניהם, הקשר של האחים, נהיה חזק יותר ויותר, ככל שאנחנו משחררים את המריבות הקטנות, את כל הדברים, הוויכוחים הקטנים, ולא מתערבים, ככל שאנחנו מצליחים להתגבר על זה, הם מצליחים להיות יותר מחוברים. אז בהצלחה לנו.